אוקיי, אז ערב טוב. מאוד מרגש לראות את כולם פה, בשמחה שבאנו. התכנסנו כאן לכבוד אמא, חלק, יחד עם רוחלה, רחלה. תקופת חיים של 77 שנים, נזכר, נספר, נשיר. את שיר השירים לרמז, כל עוד האש בלבבינו פנימה, מפינו שירך לא יחדל. ברחנו מנכר בעוני בבלימה, שמענו תפארת רק לך. אנחנו בנים רק לאמא, לאמא, אנחנו כולנו שלך. זכרי כי נשבענו ללכת קדימה, ליבנו יגאל לך הסוד. אנחנו רוצים לאהוב אותך אמא, אנחנו רוצים בך לחיות.